אוקיי, אז אנחנו ממשיכים, וכמו שאמרנו, אנחנו היום נמשיך ליצור קצת, יהיה לנו שיעור של יצירה ושל עיצוב, ויצירה בעצם של איור חדש, אנחנו נתקדם בעצם לצמח השני שלנו, של הקמומיל, ואני קצת מחבר אותנו למה שדיברנו פעם שעברה, אחרי שככה נסגרנו על איזשהו לייאאוט לפריסה שלנו, בין אם ניקח את זה לקופסת פח כזאת, או בין אם בסוף אנחנו נעשה את זה בקרטון, אנחנו בוחרים איזשהו לייאאוט, ואת הלייאאוט הזה אני כבר עשיתי צילום מסך, ובעצם הדבקתי כאן, את הלייאאוט הזה אנחנו רוצים לשים מול העיניים שלנו תמיד. כי עכשיו, אחרי שנסגרנו וקיבלנו איזושהי החלטה עיצובית, נכון? אנחנו רוצים עכשיו להכיל אותה על שאר האלמנטים בסדרה, רוצים שהדברים יהיו מול העיניים, ואנחנו נבין איך האיור לצורך העניין שאנחנו הולכים ליצור עכשיו החדש, איך הוא הולך להשתלב באריזה, בסדרה. אוקיי, מן הסתם יהיה לנו איזשהו צבע רקע שונה, יהיה פה רשום קמומיל, אבל אנחנו רוצים לשמור פה על סדרתיות, אנחנו רוצים שהקומפוזיציה תהיה דומה, וגם הזרימה פה של האימג' הזה, של הפרח שבא ממתחת ונפתח כזה, אז את כל זה אני משאיר בראש, אני מחזיק את זה בראש, ועכשיו שאני ניגש לעצב משהו חדש, יש לי את זה בראש, והעבודה שלי תהיה הרבה יותר זורמת והרבה יותר חלקה, כי אני כבר מכוון לאנשהו, וכמובן, אני מבטיח לעצמי שאני שומר על אחידות וסדרתיות. כן, אז זאת איזושהי אנקדוטה. אז הגענו לקמומיל, ודווקא פה יש לי איזו טכניקה נחמדה להראות לכם, כמו תמיד נדבר קצת על טכניקות. אז לצורך העניין, יש לי את ה... עשיתי איזשהו מחקר על הצמח, ואני מבין איך הוא נראה, יש לי אותו ב... קודם כל נתחיל מאיזשהו רפרנס שהוא מצולם, להבין איך הפרח נראה, ואחרי זה אני עובר לכל מיני השראות כאלה שיכולות לעזור לי, אבל זאת ההשראה שהכי ככה התחברתי אליה, כי היא מאוד באמת מזכירה את הדברים האלה כאן, את הסגנון הזה. ובעצם, מה שאני רוצה להראות לכם, זו טכניקה, ליצור איזשהו אובייקט. כמובן שאנחנו נפשט את האובייקט, יש פה משהו שהוא די מורכב, נכון? אנחנו נעשה משהו שהוא יותר פשוט ויותר מתקשר עם הסגנון הזה. אז בואו נתחיל. אז כשאני מסתכל על האובייקט ואני בוחר אותו, לא משנה שהוא אפילו טיפה מפוקסל פה, זה לא משנה לי, אני רק צריך להבין את הקווי מתאר. אני לא צריך להיות מדויק, אני צריך להבין מה מייחד את האובייקט הזה, מה הופך אותו להיות משהו, אוקיי? אז יש לנו את הפונפון הזה, הצהוב באמצע, שהוא גבוה טיפה, נכון? בפרח. ויש לנו את העלי כותרת האלה שהם ככה, יש להם את הסגנון הזה. הם קצת חופפים, אבל אין הרבה, הם במקומות מסוימים גם לא חופפים, ככה נוגעים אחד בשני. והגבעול כמובן בצורה שלו, והסוג של הלים האלה שיוצאים כאן. כמובן הפרחים שהם סגורים, הניצנים האלה. אז אחרי שאני ככה סורק את זה ומבין את זה, אני יכול להתחיל לעצב בצורה הרבה יותר מכוונת. אז בואו נתחיל, אנחנו תמיד מתחילים באיזושהי סקיצה ראשונית, אנחנו לא רוצים להיות פרפקציוניסטים ושהכול ילך מושלם על ההתחלה, אל תצפו את זה מעצמכם, תהנו מהתהליך, תעשו את זה ברוגע, תמיד אפשר לעשות עוד איטרציה, בעצם עוד גרסה ולשפר את האילוסטרציה הזאת. אז בואו נתחיל, נדגום פה איזשהו צבע צהוב, נפתח לנו איזשהו עיגול, וככה בתור התחלה אני הולך ליצור את הפרח הזה בזווית של פרונט, זווית מול. אחרי שאני אצור אותו בזווית של מול, יהיה לי יותר קל לעטות אותו ולתת לו זוויות בתור התחלה. אז יש לי פה את העיגול הזה, אנחנו לא צריכים להיות בדיוק, כן, אבל שיהיה נגיד משהו כזה. נשמור על הפרופורציות כאילו. ואנחנו רוצים ליצור עכשיו תעלה כותרת. עכשיו, מה שאני הולך לעשות זה דבר נורא פשוט. אני הולך ליצור איזשהו עלי כותרת אחד, אוקיי, אני עברתי לפנטול, ואני לוחץ ככה טיפה בפנים בתוך העיגול אפילו, כי אני רוצה שהעלי יסתתר מאחורי העיגול הזה, ואני אצור פה איזשהו עלי, אוקיי, ממש ככה ישר, שנראה ככה, אולי טיפה יותר גבוה, טיפה,
אוקיי, ואני אסגור את הצורה. ניתן לה איזשהו צבע. אוקיי, אולי טיפה יותר כהה, שנראה אותה על הרקע של הרפרנס. את העיגול הזה אני אעביר קדימה מן הסתם. אוקיי, ויש לי פה איזשהו עלי כותרת ראשון. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על איור, בסדר? כמו זה לצורך העניין. הדברים נראים לנו מעניינים כי יש פה גיוון. כל הזמן אני חוזר על המילה הזאת, גיוון, לא סתם. אנחנו לא רוצים לשעמם את הצופים שלנו, אנחנו רוצים שהדברים יהיו מעניינים. אז אני יכול לשכפל עכשיו את העלה הזה מלא פעמים, אבל זה ייראה די בנאלי. אנחנו רוצים ליצור וריאציות. ופה אני נכנס לטכניקה, שאני אראה לכם. אז הנה העיגול שלנו, והנה העלה כותרת. ומה שאני הולך לעשות זה דבר נורא פשוט. שוב. אני לוחץ R כדי לעבור ל-Rotate Tool, ולא סתם יש לי פה את העיגול, אני יכול ככה בריחוף, לא לחצתי על כלום עדיין, להתמקם פה על הסנטר, נכון? על המרכז של העיגול. אמרנו שאנחנו יוצרים את הפרח בזווית ישרה, אז אני תמיד מתייחס פה למרכז. אז אחרי שעברתי ל-Rotate Tool, אני יכול ללחוץ Alt, ארוך, להחזיק Alt, וללחוץ על המרכז. וכשאני אלחץ על זה, בעצם יפתח לי פה החלון, תיפתח החלונית של הרוטייט, ובואו נקבע לה פה איזושהי זווית. מציע לכם, בגלל שאנחנו מתעסקים פה באיזושהי צורה אורגנית, ולא גיאומטרית, ולא איזשהו משהו הנדסי, משהו של הטבע, לא ללכת על זוויות ישרות, מה שנקרא, לא ללכת על 45 או 90, אלא משהו שהוא טיפה יותר ככה חופשי, 37, סתם מספר שזרקתי, 38, ואני לוחץ על קופי. אז בעצם העתקתי, נכון? את העלה הזה, 38 מעלות שמאלה, כשהנקודת ייחוס שלנו היא המרכז. אז עכשיו אני יכול להשתמש בקיצור Ctrl-D כמה פעמים, כדי ליצור שוב את הפעולה הזאת, לחזור לפעולה עם Ctrl-D. עוד פעם אחת, והנה יש לנו פה כבר, סיימנו את המעגל, ויש לנו פה עוד עלה שהוא קרוב, העלה הזה עכשיו מה שאני הולך לעשות, זה לשנות, אני רוצה ליצור וריאציות, גיוון, נכון? אז הגיוון לא חייב להיות דרסטי, לא חייב להיות משהו מטורף, אבל יכול טיפה אולי לתת פה איזושהי צורה, כזאת. אוקיי, ראיתם מה עשיתי? בסך הכל קצת גררתי פה את הידית. לא משהו מטורף, אוקיי? משהו כזה. שוב, אני מתייחס לרפרנס, אני יכול לחזור לצילום, לראות שיש עלים ככה שבאמת טיפה יותר ככה שמנמנים בצדדים, אז אולי אני יכול לחזור שוב לכאן וטיפה אולי לעבות, משהו כזה. אוקיי, איזושהי צורה כזאת. ואני טיפה אבהיר, רק כדי שיהיה לנו איזשהו הבדל בצבע, אחרי זה אנחנו בכלל נשאר את הצבעים, אנחנו לא נשאר עם אפור. ושוב, אותו עניין. אז R ל-Rotate, מוצא פה את האמצע. את האמצע, יפה. Alt. ורחיצה, והפעם אני אשנה את המעלות, לא 38, אולי משהו אחר, אולי 76. קופי, קונטרול D, כמה פעמים, יכול להמשיך ככה כמה שנראה לי, אבל אפשר גם לעצור כאן. אוקיי, נכון, העלה הזה מכסה את העלה שמתחת. בואו נזיז אותו, אז רוטייט, אני אשתמש באמצע, לחיצה אחת, הפעם בלי Alt, פשוט עברתי לרוטייט, לחצתי באמצע כדי לקבוע את האנקור פוינט, אני גורר על המסך. מזה שאני גורר, העלה זז איתי. אני יכול טיפה אולי להצמיד אותו ככה. וגם אותו, בואו טיפה נשנה, ניתן לו איזושהי וריאציה. אולי הוא יהיה טיפה יותר גבוה. וטיפה אולי ככה. כן, אני סתם משחק עם הדברים. יש לנו פה גם ידיעות. ליצור איזושהי צורה יותר מעניינת פשוט, ראיתם? אז שוב, R, Alt ולחיצה על המרכז, בואו נגדיל פה את המעלות לאזור ה-56, קופי, הנה זה התחיל לעלות לנו פה על דברים, אז אולי לא 56, אולי אני אחזור ואני אכתוב פה מספר אחר, אולי 82, אוקיי. ואנחנו ממש עולים עכשיו כבר על הדברים, אבל זה בסדר, כי אנחנו תמיד יכולים
לבחור אובייקט ספציפי ולהשתמש ברוטייט למרכז ולהזיז, כמו פה גם. רוטייט למרכז. אתם כבר רואים, יש לנו פה תוצאה שהיא טיפה יותר מעניינת בנראות שלה, מאשר אם היינו משתמשים באותה צורה. אז תראו באיזה מהירות גם יצרנו את האובייקט הזה. נקסט, אני מסתכל ואני רואה שיש לו פה בפונפון הזה איזשהו חלק כזה מעניין פה כזה, עם טקסטורה, ולמעלה הוא יותר חלק, נכון? יש פה איזה עניין כזה. ואני יכול ככה להזכיר לעצמי, בהמשך שאני אגיע לטקסטורה אני אולי אבטא את זה, אבל כרגע אני יכול לשכפל את העיגול, אפשר להבהיר אותו, ככה כדי שאני אזכור שיש פה איזשהו משהו בצדדים, והלמעלה שלו יחסית חלק. אוקיי? איזושהי גרסה ראשונית. יש לנו גם את הגבעול, אני יכול, כמובן שהגבעול יצא מאחורי החלק הצהוב, אבל כרגע אני רק יעקוב אחרי הצורה שלו, ולקבל את הצורה הזאת. אוקיי? ממש פשוט, כמה לחיצות. אולי צריך טיפה ככה פה להגזים את הזווית הזאת. אז הנה הגבעול. אפשר לשנות לו את הצבע למשהו, אופה, יותר ירקרק כזה, רק בשבילנו כרגע שנזהה. וגם את העלים הקטנים האלה, אנחנו רוצים כן לתפוס את הצורה שלהם, יש להם פה איזושהי צורה מעניינת, ולהזכיר לעצמנו שאנחנו רוצים להוסיף אותם. עוד פעם, אנחנו בסקיצה מאוד מאוד ראשונית. אוקיי? משהו כזה, בואו נעשה גם את החלק הזה. אני לא מתעכב על הדברים, אני פשוט רוצה לקבל את הצורה הכללית של הפרח, של הצמח הזה. ואגב, מה שאנחנו עושים עכשיו, אתם יכולים לעשות עם כל רפרנט בעצם, כל דבר. אוקיי? את השיטה הזאת, את השיטת עבודה. תיקחו מפה את השיטת עבודה. ותעשו את זה על דברים אחרים, לא רק על צמחים. יפה. אז יש לנו פה פרח, גבעול, בואו נעשה סייב רגע. שאלות? אין שאלות, אוקיי. אז כרגע אנחנו באיזשהו שלב באמת, עוד פעם ראשוני, אני יכול ממש לסמן את כל מה שיצרתי, להעתיק אותו ימינה, ולהתחיל לחשוב קדימה טיפה. אולי את זה אנחנו רגע נזיז כאן, שיהיה לנו מרחב עבודה נוח. שיהיה לנו נוח לראות גם את הרפרנס וגם את החדש. יפה, אז קודם כל אני מזהה פה כמה דברים. יש פה רווחים בין העלים שאולי הייתי רוצה טיפה לצמצם. וכמובן אנחנו רוצים גם להטות את הפרחים, נכון? לשנות להם את הזווית ככה שלא יהיו במבט על. ויש כמה דרכים לעשות את זה. אז קודם כל בואו נטפל טיפה ברווחים, שהכל לא יהיה כל כך מסודר וגיאומטרי כזה, שיראה טיפה יותר טבעי, מה שנקרא. אני יכול לשכפל. אז קונטרול C, קונטרול F, ואני עובד עם R, עם רוטייט, ממקם, אולי כאן, רוטייט, אולי אני אזיז אותו בכלל לכאן, בואו טיפה נצופף אותם, עושה לי פה איזשהו סדר כזה, אוקיי? שלא יהיה ביניהם רווחים כל כך גדולים. וזה בסדר אם כמה ככה יחפפו קצת, זה יכול להיות דווקא נחמד. ויש לעשות במקום לעוד איזשהו עלה. קונטרול C, קונטרול F, רוטייט, ואני מביא אותו לכאן. נורא פשוט. מיוחד גם החלק הזה שהגבעול, אוקיי, שהולך להיכנס פה מאחורה, בואו נשנה את זה לצבע טיפה יותר כהה. החלק הזה של הגבעול, קודם כל הגבעול הראשי, מה שנקרא, יהיה יותר עבה, ואלה בסך הכל ה... העלים הקטנים, אפשר להוריד להם את העובי קו, ולאט לאט אני מתכנס לתוך הצורה הזאת. אוקיי? בואו נראה, אולי אני צריך טיפה איך לסובב את זה. כמובן שאנחנו
נרצה שהפרח יהיה מקדימה. שלום שירן, וולקאם. ושבעצם הגבעול יהיה מאחורה. ויש לי פה איזשהו קונפליקט, אני רואה את הגבעול ככה עובר מאחורה, אז אני יכול לוותר עליו. אנחנו תוך כדי עבודה זורמים. ואני לא אמחק אותו, ואני רק אזיז אותו לכאן בכלל. ופה יש איזשהו גם קונפליקט שאני רואה, נכון? רואים את הגבעול מאחורה, אז בואו ככה, בואו נצופף טיפה תעלים פה, אנחנו עושים פה, זה בדיוק השיפורים האלה שדיברתי עליהם. יש אנחנו עושים איזושהי גרסה ראשונית, נכון? אנחנו מתחילים לשפר אותה. יש דברים שאנחנו לא נדע מראש, רק תוך כדי עבודה. אחלה. אז משהו כזה. אני חושב שיהיה נחמד. לא, יש פה יותר מדי עומס, תקפה, אולי נרווח. משהו כזה. אולי אפשר עוד לטפל באזור הזה, כן, אבל אפשר קצת להקטין אולי את העלה הזה. וגם את זה. נטפל בזה אולי אחרי זה. אבל בכל אופן, אנחנו כבר מתכנסים קדימה, לתוך איזושהי צורה. ובואו נעבוד בגרסאות, יש לנו את הגרסה הזאת. בואו נתקדם, נשכפל אותה. אוקיי? אני יכול עכשיו בעצם, אני אקח את הגיבוי הזה הצידה דווקא, ונעבוד עליו. כי אני רוצה לראות את הרפרנס, אז אני רוצה לתת פה איזושהי הטעייה, נכון? הטעייה של הפרח טיפה למעלה ואחורה, אולי. אז השיטה באמת הקלה לעשות את זה, אם לרגע אני אכניס את כל הגבעולים פה לתוך איזשהו גרופ, שאני נוח יותר לעבוד איתם. בואו קודם נתחיל מהעיגול הזה, העיגולים. אז אני טיפה ככה, צמצם אותם, דחוס אותם. בואו לרגע נכניס גם את זה לגרופ. ואני כבר רואה פה איזושהי זווית מסוימת של הדברים. אני תמיד יכול לסובב טיפה. אתם יודעים מה, אנחנו אפילו לא צריכים להעתיק מהרפרנס, אנחנו יכולים פשוט לזרום עם הדברים בצורה אינטואיטיבית. אז שוב, אני טיפה ככה כווץ. לא צריך תמיד להסתמך גם על הרפרנס. מסמן רק את העלים, אז אני מסמן הכל, ועם שיפט אני מוריד מהבחירה. את העיגולים ואת הגרופ הזה של הגבעולים. ואני יכול לעשות עכשיו כמה דברים נורא פשוטים. קודם כל, לדחוס מלמעלה, טיפה את הדברים, אוקיי? הוצאתי אותם מהפרופורציה שהם היו, נכון? לא עבדתי עם שיפט, עבדתי בצורה הזאת, פשוט דחסתי קצת למטה, ועכשיו אני מעלה, אולי עוד קצת אני אדחוס, כדי לקבל את הזווית הזאת. ועוד פעם, בצורה אינטואיטיבית אנחנו רואים שגם החלק הזה צריך לקבל את אותה דחיסה אולי. וקצת סיבוב. איזשהו משהו פה לא מסתדר. לפחות כרגע, בזווית. משהו כאן לא מסתדר לי. אולי צריכים טיפה להזיז אולי את החלק הלבן. הנה, עכשיו הדברים טיפה יותר מסתדרים לנו. משהו כזה. זה הרבה ניסוי וטעייה, לראות עם העין. אוקיי, אנחנו יכולים לסמן תעלה כותרת, בואו נכניס אותם גם לגרופ, אתם יודעים מה? יהיה לנו יותר נוח, Ctrl G, וגם אותם, אולי קצת לדחוס עוד, יכול לראות שהם ככה כולם מאחורי, נכון? מאחורי העיגול, אולי קצת להזיז אותם, אולי לא, משהו כזה, כן, לאט לאט לקבל פה איזשהו אימג' יותר מאוזן. כל זה אני יכול גם טיפה לסובב ולמקם. כבר יש לנו פה משהו שנראה יותר מאוזן ויותר ככה בזווית, נכון? מאשר הפרונט שלנו כאן. באמת מה שהשפיע זה באמת החלק הזה. אולי אני צריך לפתרות קצת ככה. אוקיי, מה עוד? בואו נראה. יש לנו את החבר'ה האלה, הקטנים שאפשר להוסיף, ואז יהיה לנו בעצם את כל המרכיבים, יהיה לנו גם את
פרח, את הגבעול ואת העניין הזה, אז אפשר טיפה להסתכל, גם פה את הרפרנס, כמו איזושהי פקעת קטנה, אני יכול להתחיל עוד פעם, איזשהו עיגול, נכון? אני יכול טיפה, בואו ניתן איזשהו צבע כזה. ואני יכול טיפה ככה לדחוס את העיגול הזה, בלי שיפט, בלי כלום. ולסובב אותו, לקבל איזשהו משהו כזה אולי, נכון? עכשיו יש לנו סוג של כיפה כזאת, חצי עיגול. אז אני חושב על הדבר הבא, אפשר פשוט לשכפל פעמיים, קונטרול C, קונטרול F ועוד פעם F. יש לי פה שלוש פעמים עכשיו את הצורה. כבר עכשיו אני מסתכל על האזור שחופף בין שתי הצורות, אוקיי? אז אם זה היה בקווי מתאר, אני חושב שזה היה יותר מובן. האזור שחופף, האזור הזה, אוקיי? יכול ככה למקם פה את האזור הזה. ובעזרת שתיהם עכשיו בעצם, להשתמש בשטח המשותף. אינטרסקט. יש לנו פה איזשהו סוג של משהו כזה. מספיק טוב לעכשיו, כן? לא רוצה להתעכב על הקטנות. אוקיי. מה עוד? מה עוד? בואו נראה. אז שוב, אני עוד פעם חוזר לרפרנס, אני מסתכל ואני אומר, טוב, האם אנחנו מתקרבים לשם? כל פעם אני בודק את עצמי, כן? אחרי שככה צללתי והייתי בתוך היצירה הזאת, אני יכול אפילו לקחת את זה, נכון? להעתיק, copy, paste, להסתכל על הדברים ככה. ממש להסתכל ולשאול את עצמי, האם אני בכיוון, האם אני צריך לשנות? אני חושב שאני די בכיוון. אולי אנחנו ניתן פה יותר איזושהי זווית אולי יותר מעניינת לכל הראש הזה. משהו כזה אולי, שאין לנו יותר זוויתי. נכון, ואז אנחנו, אולי דווקא לצד השני. ואז אנחנו נגיע לאזורים האלה. רוצים בסוף לשמור על אחידות. יפה. אז נראה לי שאנחנו נעצור כאן היום, יש לנו כבר, היה לכם פה מספיק חומר למחשבה, גם על הטכניקה הזאת של הווריאציות, גם על הטכניקה של בעצם לקחת השראה בעצם מהרפרנס הזה, ובהמשך אנחנו נעבוד עם טקסטורה בשיעור הבא, וכבר נשים אותו על איזשהו בלייאוט הזה, וכבר יהיה לנו את האובייקט השני בסדרה שלנו, ונוכל בעצם, אני חושב שאחרי האובייקט הזה כבר נסיים, לא נמשיך גם לננה, כי בסוף אין לי טעם לחזור על עצמי, אז נתקדם לשם, ואז לעבר פרזנטציה, תצוגה של הדברים. ככה נראה לי. אוקיי, שאלות? מה נושא? מה שאני מסיים? אין שאלות, אוקיי, מגניב, פשטות תה קמומיל, זה טוב. אוקיי, סטופ.